נעשה איזה סקר, ואני כבר אגיד, מדובר בסקר פח. על המדינות הכי טובות, שהכי תורמות לרווחת אנשים אחרים, ולא רק מתמקדות באזרחים שלהם וזה, וכמה הן תורמות לשוויון ולשגשוג בעולם, כאילו שזה מעניין מישהו. אבל בקריטריון של בריאות, רווחה, סדר עולמי וטכנולוגיה, שאירלנד הצעה מובילה טכנולוגית, במקום הראשון זה הולנד ושווייץ, שווייץ, כן? שווייץ, שיושבת עד היום לדעתי על כסף של יהודים, שזה ושיתפה פעולה עם הנאצים, לא הייתה ניטרלית בניגוד למה שחושבים, ובמקום השני, ואחרי זה בסוף, עיראק, לוב ואפגניסטן, כן. בלעד מי יצא פה הכי פח? עזבי את הסקר. בעיתון בארץ היה כתוב שישראל בכלל לא נמצאת בדירוג. מה לעשות? כשאתה נכנס לסקר, ישראל בדירוג. באיזה מקום? לא הכי גבוה, אבל לא הכי נמוך. מקום 50, 53 למטר הדיוק, ובמדד החדשנות... שזה לפני עיראק? לפני כל המדינות האלה, לא, מתוך 190 מדינות, אז יש מקומות... ואחד הסיבות שאנחנו יורדים בדירוג, זה לא כי אנחנו כל כך גרועים, לא ב-50, רוב המקומות אנחנו במקום 20 ומשהו, בגלל תרומה לביטחון העולם, ירדנו שם לאיזה 130-140, אז הורידו אותנו לגמרי בממוצע. ולכן, קודם כל, בוא, עיתונאים, תבדקו לפחות את מה שאתם כותבים אחרים. כן, את צריכה להתבייש, את במדינה שלא תורמת לרווחת. אני ממש לא מתביישת, זה כמו שאמרת בפתיח, וזה יצחיק מאוד, אבל זה לא מצחיק, זה סקר פח, כי לא בלגיה ולא... מישהו החליט מה זה תרומה לאנושות. שולחות משלחות לסייע ולחלץ, אנחנו הראשונים ששולחים, ובעיניי זה תורם. מישהו החליט מה זה מדינה טובה, ואז... לפי דעתי מולדובה תורמת מאוד לעולם. למה? כן, למה? נכון. אנחנו המצאנו את השרית, את הטפטפות, את הדיסקונקי, את השקדי מרה. אנחנו לא טובות לאווירית. אתם לא אבל מבינים ש... 90% מההתערבות של השווייץ וההולנד ובלגיה, זה כסף שהם מכניסים לפה בשביל לעשות יותר שגשוג ורווחה בעולם. לא, גם תורמים לשוויון למה? לכל מיני ג'ורג' סורוס, ולפי זה מה שתורם לרווחת העולם. אני חשבת...